אלימות היא בכל מקום. והעתיד מעולם לא נראה מפחיד יותר. אוקיי, חבר'ה, נראה לי שיש לנו פה איזה יבא, די. דני! תפו את חברה שלי עכשיו... גם למה שמישהו ירצה לחטוף אותה בכלל? אולי הם רצו אותך. מה זאת אומרת? היד שלך. אני רובוט. חייבים להציל אותה. בעיה, שבשביל זה אני צריך להפוך אותך מסמרטוט של רגשות. חמודי מוני מוני! גבר אמיתי. בוז'י, בוז'י, בוז'י. זה לא כואב לך, מפגר. אתה רובוט. לא מאמין. לא מאמין. אני אבא. אוי, ביי. תפו לנו את התינוקת, מה סבבה? תגידו שלום לילדה שלך. אין, אתה נכנע. לא נראה לי. אני רובוט.